בואו נכין תבלין תפוז טבעי ומשגע. קולפים תפוז נקי, נייבש כשבוע או יותר, עד שהקליפות נוקשות לחלוטין. מייבשים לחלוטין, ועכשיו טוחנים במטחנת תבלינים. קיבלנו אבקת תפוז ארומטית משגעת. קסם, ומה נכין מאבקת התפוז הארומטית הנהדרת? אולי שוקו תפוז חם? יאללה. נשים חצי כפית של קקאו טעים בכוס, יחד עם חצי כפית ממתיק כאן סוויטנגו, כפית של חמת שקדים וכמובן מאבקת התפוז. נמלא כדי חצי כוס במים רותחים. אם רוצים עשיר במיוחד, גם קובייה או שתיים של שוקולד 100%. מקציפים. מוזגים את שאר המים לחמים. מנקים בדרך גם את המקציף. תואמים, נאנחים בעונג ומודים לעצמנו על חסדים קטנים.